ואנחנו תיאטרון פלייבק, החבר'ה מאיכילוב. תודה. תיאטרון פלייבק, אני אומר בקצרה, זה תיאטרון מאולתר על סמך... על סמך סיפורים מהקהל. אז אנחנו היום באנו, ראיתי מקודם חלקכם, רציתם לדבר, לשתף, אז בעצם כאן זה המקום, אנחנו נשמע קצת מהתחושות שלכם, החוויות שלכם, הרגשות, הסיפורים, הזיכרונות, ומתוך זה ננסה להביא איזשהו רגע מזה אל הבמה, אוקיי? אז השאלה הראשונה שלי, ככה, אם אתם יכולים רק לזרוק מהמקום, איך אתם יושבים כאן עכשיו, ברגע זה, אחרי שעות של הקשבה ומחשבה ואינפורמציה, תחושות, איך אתם מרגישים ברגע זה? מה הדבר הראשון? נהדר. אוקיי, את יכולה להגיד משהו על הנהדר הזה? היה לי הכבוד להכיר, א', את הקהל הנהדר הזה, ב', את כל המארגנים שעשו ערב יוצא מן הכלל, מגיע להם מחיאות כפיים. אוקיי. אוקיי. עוד, כן. לי זה החזיר למקרה שקרה לי בבית. אני נשוי לפרסייה, אני מלוב ונשוי לפרסייה. הבן שלי, הבן 12, אומר לאחי, פרסי מדוני. אז הוא אומר לו, עדי, אתה פרסי וטריפוליטאי. אומר לי, אבא, יש משהו אחר? אמרתי לו, יש ישראלי. אומר לי, אני ישראלי. אוקיי, תודה. עוד תחושות שלכם פה, כן. באמת תודה רבה לשימון פה, אז הכעס עולה בי על מה שקורה בממשלה וכל העלייה מארצות האסלאם ולמה דווקא ככה וממרוקו והכל ממש, אני כועסת על הרבה דברים שלא פייר, ממש לא הוגן כלפי כל היהודים האלה שעלו מארצות האסלאם. אוקיי, בוא נשמע עוד כמה תחושות ואז נשמע סיפורים, כן. אפשר להעביר למיקרופון? יש לי קול. תקשיבו, לי קוראים מלכה ואני באתי מרעננה. אתמול היה לי אירוע, כ"ט בנובמבר, היום, וגם מחר בבן צבי, כמו ששמעתם, ובשבוע הבא אותו דבר. אבל פעם בשנה, ביג דיל, למה לא עושים משהו עם זה? יפה, אכסניה טובה וכל הכבוד לאורה ולשימון אוחיון ולדהן, הכל בסדר. ואחר כך, אני רוצה, נכנסים לאוטו, שכחנו עד רעננה, מה היום הזה. אתם צריכים להילחם. מה? אוקיי, אוקיי, רגע, אנחנו פה רק מקשיבים רגע, בואו נראה רגע מהבמה, דברים שעולים מתוך התחושות שלהם. אם זה הכעס, אם זה השמחה, אם זה התהייה, איפה זה בכל שאר השנה. אני פרסי, אני טריפוליטאי. אני פרסי, אני טריפוליטאי. אני פרסי, אני טריפוליטאי. אני ישראלית. הראשון לינואר עבר, השני לינואר עבר, הראשון לפברואר עבר. כלום, לא קורה כלום. למה לא קורה משהו? רק בנובמבר? ב-29 בנובמבר אתם נזכרים להיפגש פה ולהיזכר? לא. אני פשוט מרגישה... נהדר. אני רואה פה את כל האנשים האלה, ואת כל הארגון הזה, ואת כל, כל האווירה הזאת שיש פה, וזה פשוט ממלא אותי בנחת ובאושר ובתחושה כל כך כל כך טובה, ואני רוצה להגיד לכם תודה. בטח נהדר, אני מרגישה נהדר, אבל אם כולם מקבלים... אבל אם זה, יש איזה משהו... וזוכרים את זה, זה היה נהדר. זה היה נהדר, כל יום. שנת 2022, אין לתאר, הממשלה שלנו, באמת, אנחנו עכשיו עמלים להקים אותה, והיא תהיה יפה וטובה, ובאמת מהממת. זה, אנחנו ממש הגענו לזה, שהנה יש לנו ממש משהו שעובד. זה עובד
זה עובד? זה עבד? הגענו לפה כולנו, זה בטוח עובד קצת. כן, סליחה, פה זה השיעור אגרוף? כן, הגעת למקום הנכון. למקום הנכון, פה זה האגרוף של הרצאת כעסים? כן. מה עושים עם הזעם הזה? תציעי, כל תוך כדי שאת בועטת ו... זה לא רק זעם. תגידי גם, תגידי. כן, תגידי. וההתעלמות. בדיוק. ועל הקטנה של הדברים, ולמה זה ככה? ואיפה התוכניות? ואיפה במשרד החינוך? יאללה. אז אפשר לבוא 5 פעמים בשבוע ל... סליחה, לא. עדיף שזה יהיה פעם בשנה, אני לא יכולה לעמוד בזה כל יום, פעם בשנה, אתה אומר פעם בשנה, ואז את לא פעם בשנה, לרכז את הכל במובן, אז יש כוח עד השנה הבאה. זה טוב. זוהמת. זה טוב להוציא את מה שמרגישים, זה טוב, זה מצוין. אבל מה עושים? איך נלחמים עם הכאלה? מה עושים? קודם כל... אני גם שואלת, מה עושים? מה עושים? מה עושים? באמת, מה עושים? כולם פה בטח יודעים מה עושים. לשנות את זה, מה עושים? תודה רבה. אוקיי, אז פתחנו באמת את השאלה הזאת, ואני אשמח לשמוע מכם גם אולי מה הביא אתכם לכאן היום, ומה החיבור שלכם, או הזיכרון שעולה לכם. אם אתם בעצם מחוברים למורשת המשפחתית, כן. תודה. המשפט שצוין שם, שדרך אל חזור, כאילו שבאים, וכשאני יודעת שאנחנו באנו מאיראן ואין לנו את האפשרות לחזור, כולנו בתקווה, שמעתי את הסופרת שרה אהרוני, שדיברה על ההפגנות של באיראן, אני בתקווה שבאמת זה יסתדר ושבאמת נוכל לחזור. הגעגועים... את יכולה לספר רגע על הקשר שלך? כלומר, מתי? נולדתי באיראן, גדלתי שם, וכשעליתי ארצה בזמנו, עלינו מציונות, הייתי ילדה, אבל כל הזמן הגעגועים לחזור לשם. היה תקופות של... למה מתגעגעת? למה יש געגועים? המדינה, בתקופה של המלך, השאה האיראני, היה מעולה, היה הרבה יותר חופש, והמדינה הייתה בהתפתחות שפה בארץ לא הייתה. כשאנחנו הגענו לארץ, שם היה כבר, היו מכוניות, היו טלוויזיות צבעוניות, התקדמו את המדינה. כאילו הגעת לפה, זה היה כאילו ללכת אחורה. אבל התגעגענו להיות במדינה מפותחת. תודה. יש כאן עוד מישהו או מישהי שמתחברים לגעגוע הזה או לכמיהה הזאת, לאיזה זיכרון או עבר? כן. נכון? וואי, תודה רבה. אתה עושה כושר היום בשביל זה כל השבוע. כן. כן, רציתי להגיד שאני באתי, כי זה מאוד מעניין אותי, מאוד. ואני מרגישה הזדהות עם כולם, פשוט עם כולם. יש לי גם כאב על כל מה שסופר כאן. אני ממש מרגישה הזדהות. הזדהות? את יכולה לומר מילה על עצמך, או מאיפה את, או מה הכי קשר? לשמחתי נולדתי בארץ, אבל ההורים שלי באו מתימן, הם לא סיפרו על סבל. בסך הכל הם חיו בסדר. אבל יש לי גם עוגמת נפש, שכשלמדנו בתיכון, בכלל לא למדנו כלום, פשוט כלום. ואני באתי לכאן עם ידע מסוים, מקריאה מכל מיני מקומות, אבל זה עוד יותר רצים בי שאני לא יודעת, כי שמעתי המון דברים שבחיים לא שמעתי. כאילו... שפשוט לא היה גישה לזה בשום מקום. אני אומרת, זה פספוס, כל כך הרבה אנשים בכלל לא יודעים את זה, אני מרגישה. תודה על השיתוף. אז בואו רגע נראה קצרה. רגע, אני רוצה באמת להתייחס לדברים שלה. בגיל 20 סיימתי את הסמינר והרגשתי את הצמה הזה. באתי לכאן, לבר אילן, ולמדתי באופן פרטי אחרי שסיימתי כבר תואר, ולמדתי מורשת יהדות מזרח
ושם נפתחתי וקיבלתי הרבה תשובות והרבה ידע. עכשיו אני כבר בגיל מופלג הרבה יותר, אבל אני יודעת שיש סיבות, ולא צריך להכאיב לעצמנו. יש סיבות למה לא למדנו. יש סיבות. לא היו אנשים שכתבו מהקהילות שלנו מספיק. לא כתבו מספיק. לא נכנסו יותר. בואו רגע לא ניכנס לוויכוח על זה, כי השחקנים פה מובטלים בינתיים. יום הסדיזם. אוקיי. אולי המזוכיזם, ואז אנחנו נבוא ונקשיב. אוקיי, אז בואו נראה על געגועים למקום שהיה, על כאב, על אינפורמציה שאולי לא היה לי דרך, וכמיהה, ונשנה את היום הזה. כן. עלינו לארץ ישראל והשארנו כל כך הרבה דברים מאחורה, וכאילו במקום להרגיש שהתקדמנו אז הלכנו אחורה, וכל מיני דברים שהיינו רגילים להם כבר לא קיימים פה. כשעלינו מאהבת ישראל, כשעלינו מציונות, אני כשנפרדתי אני לא ידעתי שאני באמת נפרדת. אני חשבתי שנחזור לבקר, שנחזור לראות. אני לא ידעתי שהפרידה הזאת היא פרידה. אני לא ידעתי. אני באמת, אני נולדתי בארץ, ואני לא ידעתי. ואני יושבת פה, ואני שומעת את כל הסיפורים האלה, ואני אומרת... אתם יודעים מה זה קהילה? כמה כאב. אתם יודעים איזה קהילה הייתה שם? זה היה מטורף. אני אפילו לא יכולה לדמיין את זה. זה היה באלף צבעים, ככה אמרו לי. זה זהר. הצעירים והצעירות של היום הם לא מאמינים לי כמעט. אני אומרת, אתם לא מבינים, איראן? איראן היה כמו מטרופולין של תרבות, של מוזיקה, של אנשים הכי מגניבים, של אנשי רוח, של... והיום? לא נשים מחוזות. והיום? מוחדות ו... זה הפך להיות חומה. שלושה אנשים נשארו מקהילה של 140 אלף. אני באה להם פה לפעמים לימים האלה, ואני אומרת, מה זה? זה יום הסדיזם. אני מתעלה, אני פשוט, זה הרכאה עצמית והתעללות, ויש משהו שאני רוצה להגיד, לא, אנחנו צריכות לשמוח, אנחנו צריכים להכיר תודה על הרגע הזה, אבל אני מרגישה שיש כל כך הרבה כאב, שפשוט אני... פשוט התעללות, פשוט מתעללות בעצמנו, מתעללים בעצמנו. אני שומעת אותו מדבר, ואני שומעת אותה מדברת, ואני שומעת אותה מדברת, וזה כאילו הם מדברים את הלב שלי. איך אני, אפילו שהסיפורים שלנו כל כך שונים, אני מזדהה איתה. ורק כשהגעתי לסמינר, נפתחתי עולם שלם ש... ולספר. שלא ידעתי שקיים, לא ידעתי אותו. ולא לספר. כמו דלת שנפתחה לי. אז אולי עכשיו זה הסיבות שכן לספר. ההורים שלי חיים בסדר, אני חושבת. אז זה היה. הסיבות לא לספר, אבל עכשיו... זה מזל שהדלת הזאת נפתחה. בואו נספר את זה, כי אנחנו הקהילה, אנחנו ה... כמה כאב. אנחנו עכשיו. תודה רבה. אוקיי, כן, אני רואה שם יד, תודה. עוד יד. זה נהדר, זה מרגיש שיש לכם הרבה להגיד, זה נהדר. כבר אני אהיה איתך אחריה? כן. אוקיי, השם שלי הוא זיווה. אני ילידת הארץ, אני בת למשפחה דמסקאית. מכל... המסקנה שיש לי מהכינוס הזה שלנו כיום, היא... נקרא לזה כפולה. איך אנחנו מספרים את הסיפור האישי של המשפחה שלנו? איך אנחנו מספרים את הסיפור של הקהילה שלנו? האם זה על ידי ספרים? האם זה בצורה של בית מורשת? ואני מוסיפה כאן עוד נדבך שפחות דובר בו היום, זה איך אנחנו עושים התאמות לימים שלנו היום. כי היום
דני, כבר לא קוראים ספרי היסטוריה, כבר לא לומדים היסטוריה, וגם את ההיסטוריה של היום מספרים בצורה יותר סובייקטיבית מן העבר. זאת אומרת, יש בעיה היום בלימוד היסטוריה, ואני פריקית של היסטוריה. אוקיי. עכשיו אני אומרת, צריך לשבת ולחשוב איך אנחנו עושים את ההתאמה לדרך שבה היום צעירים לומדים. היום הצעירים לומדים דרך טיק טוק, דרך כל רשתות החברתיות. פייסבוק שאני פעילה בו, זה כבר דור ישן, מיושן. ואם אני רוצה להעביר מסר ביותר מדקה, אז אני מה זה חופרת? אז כשאנחנו רוצים לספר את הסיפור של הקהילות שלנו, אנחנו צריכים לעשות את ההתאמה. כי אני לא בטוחה שבתי מורשת למיניהם, הם יהיו רלוונטיים בעוד 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, והלוואי ואני אתבדה. תודה, זיוה. ערב טוב. קודם כל, תודה רבה על המארגנים, על הערב הנפלא. באמת עבר עלינו חוויה מאוד טובה. ומה שכן חסר פה, אין תעודה מספקת בקרב הציבור. הציבור לא יודע על כל מה שנאמר פה, וחבל, גם בתקשור הכתובה וגם במדיה, אין שום איזה, כמעט לא מרגישים את זה, באמת שלא לא מרגישים. ועכשיו, בפרט, לא שאני אחלה מהממשלות אחרות, בלי פוליטיקה, ישנה ממשלה נבחרת, שיש לה רוב מוחלט של המון מזרחים שהצביעו, המון קהל מזרחי הצביע עבורה, יש את ההזדמנות לקבל מהם את התקציב הנדרשים ולהעלות על סדר היום גם את הנושא של המזרחים. איזה תחושה יש לך בזה שהציבור לא יודע את כל הדברים האלה? תחושה מאוד מאוד לא טובה, באמת, תחושה מאוד מאוד לא טובה, כי יש פה באמת פאנל יוצא מן הכלל היה פה. יוצא מן הכלל, אנשים מלומדים, יודעים לזה והכל, ויש הרבה כישרונות בקרב עדות המזרח, לא בהם לידי ביטוי במזרח. אני אתן רק אפילו דוגמה פשוטה. רחובות, בכל המדינה כמעט אין מזרחים שם. זה, לדעתי, זה כישרון מאוד, באמת, זה. חברי כנסת יש פה ושם, יש גם מספר כל כך קטן. תודה רבה, כן, כן. אבל יש פה לוב, תימן, עיראק, סוריה, לבנון, שאין להם איפה לבקר. אבל אני הייתי, ואני כל 3-4 שנים נוסעת למרוקו, והשנה, 23, אני רוצה לראות את טוניס, זה סקרנות, וכי אני עושה טיול שורשים לילדים שלי, אני קוראים לזה טיול דם. רק את הבנים, לא את הקלות. אבל... אוקיי, אמר משפט, אז שנספיק לראות את זה על הבמה, אליו רגע. זהו, משפט אחרון ונעבור לבמה. טוב, אני רוצה לבוא בכלל לכיוון אחר. אני חושב שלא הכי בריא להעביר לילדים שלנו את מה שאנחנו סבלנו. היום, הילדים שלנו כבר יש להם את החוויות שלהם. עברו פה במדינה מורשת שלהם, עברו מלחמות. בואו נעביר את המסר לילדים שלנו, איך אנחנו בונים מורשת יהודית פה, שלנו בארץ ישראל. בואו לא נדכה אותם מה היה איתנו. אוקיי, תודה רבה. בואו נבנה מורשת שלנו, כי הילדים שלנו לא כל כך מעוניינים כבר לשמוע אולי מה היה שם ומה היה פה. אכפת להם מה הולך להיות היום ואחר. תודה רבה. אז בואו נראה קצרים, פה דובר על, על זיכרון, על חוסר ההיכרות של זה, על כן התאמה לדור החדש, על בעצם אולי לא התאמה לדור החדש, כי הם יבנו משהו אחר, על... בואו נראה. אוקיי, זיוה, אם את רוצה, עכשיו אני אעשה ממך כוכבת טיק טוק. אני? כן. עכשיו, הבאתי את הרינג של התאורה. אוקיי. עכשיו, את צריכה לחשוב איך את מעבירה את המסר שלך. ב-25 שניות. ב-25 שניות? כל פעם בתוך כזה את עושה את התנועות, וזה כזה עם קול אחר כזה, אוקיי? אבל עכשיו, תקחי,
את כאילו רצית לדבר על כל ההיסטוריה, על כל ההיסטוריה של יהודים שגורשו מארצות ערב, תכניסי את זה ל-25 שניות, אוקיי? לא יותר! אני, אין לי טיק טוק, יש לי רק פייסבוק, זה כבר לא... אתם לא רואים פייסבוק? לימדו אותנו בשיעור היסטוריה על פייסבוק, על התקופה של פייסבוק, ושהיה את האיש הזה, מרק צופרבר, משהו כזה, בהיסטוריה לימדו את זה, אבל לא הקשבתי. אוקיי, אז את צריכה עכשיו לחשוב מה המסר שאת רוצה להעביר, את כל ההיסטוריה שאת רוצה להעביר לקהילה שלך, מאיפה שהגעת, ב-25 שניות, גו. אז אני זיווה, אני דמאסקאית. זהו, נגמר, עכשיו תעשי את הריקוד. הריקוד, אוקיי. זה היה טוב? בוא, מותק, בוא. אספת בוא איזה כיף. בוא, לשם נשרוב, נתפור משהו. כמו שהיינו עושים אז, אתה יודע. בוא נתפור, נו. מה, זה אני... קצת, זה קצת דוקר באצבע. אבל אני לא יודע לתפור, סבתא. אני אלמד אותך. זה היום צריך מאוד את התפירה. זה משהו... זה משהו שתמיד צריך. אם עכשיו נופל לך כפתור, יש לך פתרון? אני מביא אותו אלייך, את עופרת לי. אני רוצה שנתפור ביחד, נו. אם לא נתקרת מספיק פעמים, זה סימן שלא למדת, חבל. אפילו הייתי נתקרת בכוונה במקומך, זה חלק מהמורה. אז ככה היינו יושבים, כל המשפחה, אתה יודע מה? כל הקהילה, ותופרים. ככה תופרים? שעות, ואיזה דברים, איזה מחלפות. הכל נשאר שם, כל הדברים שתפרנו, הכל נשאר שם, ופשוט... בוא תתפור איתי, תאמין לי, זה עושה לי טוב. אני נזכרת. ליום הסודי לציון גירוש ארצות ערב ואיראן. זה... שקט. יום אחרי. אף אחד לא יודע מזה. אתם יודעים אחרי מה? התקשורת צרצרים. המדיה צרצרים. אנחנו לא נגיד על זה כלום. אנחנו הולכים למקום הסודי הזה, למרכז דהל. אבל למה סודי? אני לא מבין. אני ככה זה תמיד. לא יודע למה. זה סוד סודי. למה זה סוד כזה? בסדר? כן. רק מעטים יכולים להיכנס בדבר הסודי. שימו לרגע, יש שם במצלמה של... ששש, אף אחד לא יודע. יום סודי. בסדר. אירוע סודי. אוקיי. אוקיי. טוב, חתנים שלי, בואו. אנחנו יוצאים לטיול דם שלנו, השנתי. שאתם תקלות בבית, כן? קלות, ילדים. אני לא רוצה אף אחד, אנחנו רק המשפחה שלנו יוצאים, לא בלי טלפ, אף אחד, רק אנחנו המשפחה, אני חייבת גרעינית המצוצת, רוצה להוריד קרוב, יופי, אנחנו הולכים עכשיו לטיול דם השנתי שלנו, לראות, לחוות, ליהנות, זה כיף, מה זה כיף? לא, אימא, אין עליי, טוב, אבל אני לא יכולה להביא את ענבל? אתה לא יכול להביא את ענבל. ואני חייב לבוא? מה? לא, אולי לא כולם, כי אין מקום. לא, כולם באים, אז רק שתיים, יש עוד שלושה שבדרך, מה יש לכם? אתם חושבים שרק אתם? יאללה, קדימה, תעזרו, אנחנו זזים. אז היום ה-29 בנובמבר, מה יש היום? יש מונדיאל. איזה משחקים יש היום? יש... ארגנטינה קטאר. כן, ארגנטינה קטאר. לא, יש איזה משחק. איראן ארצות הברית. כן, איזה משחק, וואי. מה, זהו, יש היום משהו? יש את המבצעים, השעות האחרונות לבלאק פריידי. הבלאק פריידי, ידעתי, מה שכחתי, ידעתי. עוד שנייה מתחיל, יש היום. אוקיי, בסדר. דווקא יש. מה יש? מה יש, ההערכה של עוד בלאק פריידי? את זה, תסתכלו. תחזיק. תחזיק. יש את זה, תחזיקי. מכירה את זה? יש את זה. מה זה, מה... אתה בטח לא מכיר את זה, זה אף אחד לא מכיר. מה זה? הסיפור שלנו, מה זה? זה הסיפור שלנו, לא מונדיאל. תחזיקו את זה, פשוט תחזיקו את זה רגע. תחזיקו את זה ביחד איתי, זה הכל. טוב. מחזיקים, מה...
יש מבצע החזקה לבלק פריידי? לא. זה הסיפור שלי, ולא תמיד הוא ברור, גם לי. אבל עדיין תחזיקו איתי את הסיפור הזה. לפעמים אני מסתכל על כל המטען הזה, על ההיסטוריה המשפחתית, על ארץ המוצא, על הכאבים, על כאבי לעבור ולעלות, והפצעים, וכל המשקעים האלה, ואני מסתכל על הילד שלי, שנולד כאן, ושגדל כאן, שהמציאות שלו היא אחרת, שהחוויות שלו אחרות, ואני אומר, זה אותך. אני אומר לילד שלי, האם אני רוצה לקחת את כל העול הזה, את כל המסע הכבד הזה, ולשים אותו ככה על הכתפיים שלו? או שאני רוצה לתת לו להמשיך להיות הוא, עם הדף הנקי, שהוא, עם המציאות הישראלית. סבא שלי נתן לי פעם עצה. הוא אמר לי שכדאי לי להיות ישראלי. אני באמת שואלת עצמי, מה זה? מה זה ישראלי? איזה אחוזים יש בו? מפה, משם? אני רוצה, אני ממש רוצה, אני גם מרגיש ישראלי. בכל זאת, משהו מרגיש לי חסר. שלי, זה תקווה כזאת שמשהו ישתנה. לא יודע, אני בן אדם אופטימי יכול להיות, אבל יש לי איזו תקווה כזאת שעוד כמה שנים משהו ישתנה, ופתאום זה לא יהיה איזה מין יום קטן כזה בבר אילן שחוגגים אותו, מגיעים אליו, שזה יהיה משהו שהוא נחלה של כולם, כי זה נחלה של כולם. יש לי תקווה כזאת. אז אני מסתכל על הבן שלי ואני אומר, רק הבן שלי, תחיה אתה את המציאות שלך, אבל אני רוצה וצריך מקום לשים גם את הכאבים האלה, את הפצעים האלה, את המשקעים האלה. אולי לא על הכתפיים שלך, אתה לא צריך לסחוב את זה. אבל אני צריך את המקום הזה, את המקום לתת לזה קול. ואתם יודעים מה, אומרים שזה לא היה כל כך כתוב, ואין כל כך חומר. אבל אני למדתי שכשרוצים, מוצאים. וכשמחפשים ממש טוב, מוצאים. וכשעושים מילה מפה, ומשפט משם, ואיזה מסורת קטנה מפה, ואיזה זיכרון קטן משם, מוצאים. פשוט צריך לא לוותר. תמשיך לחפש ולהביא את זה. זה אנחנו. איפה נשים את זה? תודה רבה. אוקיי, אז אנחנו ככה מתקרבים גם לסוף היום הזה. אני כן רוצה לאפשר, ראיתי קודם עוד כמה אנשים שרצו לשתף באיזה תחושה או סיפור בקצרה, שנוכל להביא אותו אל הבמה לסיכום היום הזה. שלום, אני לדעתי כל אחד צריך לרשום את הסיפור האישי שלו. לכל אחד יש את הסיפור שלו המיוחד. אני למשל, ההורים שלי, אני נולדתי בארץ, ההורים שלי נולדו במצרים. להורים מהגרים, ההורים שלהם לא נולדו במצרים. הם נולדו בטורקיה, בסוריה, באיטליה, בתוניס, באוסטריה, והתערבבו בתוך מצרים, כמו קיבוץ גלויות פה בישראל. וזה הסיפור שלי. ולכל אחד, לכל אחד, בכל מדינה, הוא יכול למצוא את הסיפור האישי שלו, מאיפה ההורים שלו באו. לכתוב את זה, לכתוב את זה. ולא להגיד, אוקיי, אני ישראלי, שהוא יהיה ישראל. הילדים רוצים לדעת מה באיזשהו גיל, מה השורשים שלהם. כמו שאני היום מחפש את השורשים, הילדים שלי גם באיזשהו גיל יחפשו את השורשים שלהם ויבואו לשאול אותנו מה ומו. שיהיה לך מה לתת להם. מה לתת, והלאה, זה הדברים, זה הכיוון. ואני חושבת שכל אחד צריך, לכל אחד פה יש את הסיפור האישי שלו, שיכתוב את זה, אפילו בקצרה, אפילו לדורות הבאים. תודה רבה. אני אגיד גם משהו על דרך. כן. בגדול, אנחנו עכשיו במקום אחר, קיבוץ גלויות, ארץ זבת, חלב ודבש, וקצת עוקץ. תגיד מילה על האוכל.
הכל היה כזה... תשמעי, לא כל דבר כזה צריך להיות כיף וטוב וזה. לפעמים זה גם כיף שאת מאתגרת את עצמך ומתמודדת, וגם על ידי זה שאת שומעת פה סיפורים, וזה לוקח אותך למקומות של כיף לחוות את זה בדרך כזאת, ולא, ולהזדהות ולעבוד עם הדמיון וכו' וכו', מאשר באמת באמת לחוות את זה כמו שהעורך דין הזה, שהוא סך הכל הוא אדם משכמו ומעלה, איך שהוא דיבר, מה שהוא עושה ומה שהוא עבר. אז יש פה שתי עולמות. אז אנחנו בנויים גם לעשות נתק, מסך, ולהמשיך הלאה, ולזרום עם החיים, בטוב וברע. ו... עם איזה תחושה את יוצאת מכאן? אוי, כמה שאני אוהבת את הארץ שלנו. וכל כך שלמה שכשאני חיה פה וכיף לי, ובאה אליכם ושומעת ונהנת, ופוגשת אנשים בארץ היפה שלנו. מכל ה... את יודעת, מכל העדות. כיף, פשוט כיף. ארץ זבת חלב ודבש. רגע, ואחרונים פה חביבים בפיקוד. תודה. שמי נעמי, ואני רוצה להגיד שאני לא כל כך התחברתי למילים כאב, קושי, עלייה שפוגעת וכו'. אני דווקא מרגישה שהגעתי עם עלייה מדהימה, שלצערי הרב לא מספיק הגיע הסיפור שלה לארץ. אני עלינו ממרוקו ב-55, אבי ז"ל הוא היה קודם תייר ב-54, נדר נדר שהוא יגיע בעוד שנה לכאן. במרוקו התארגנו שני קבוצות משני ערים, מספרום ופס, והתארגנו מול הסוכנות היהודית, ועלו לארץ כששילמו כסף מכספם האישי, ושילמו את הבתים שלהם. וזה לא מכירים, לא מכירים. לא רק זה, אם הייתי חולה, אבי היה רב ומנהל בית ספר, והוא כתב כמה דברים שלא איגד אותם לספר, אבל אני מצאתי, הוא נתן איזושהי הרצאה מאוד יפה בבר מצווה של המושב, והוא סיפר איזה ציונות ענקית הייתה במרוקו, בפס, במקנס, בספרו, איך הם בנו מועדונים שדיברו בהם רק עברית, וברוח הדברים האלה הם הגיעו באהבה ענקית, איך הקשיים הם התגברו עליהם, הכל מתוך אהבה גדולה לארץ ישראל. עולים לירושלים, אפילו לא אמרו לי ישראל. אז אני נהנית מהיום ותודה לכולם. יד רמב"ם, יד רמב"ם. כן, אני אגיד רק משפט. אני קוראים לי רותם ואני עובדת במרכז לטכנולוגיה חינוכית, בצוות היסטוריה, ורציתי כן להגיד שהם מפתחים על הנושא הזה, וממש בחודשים האלה אני עובדת על קורס שהוא מחליף בגרות יחד עם משרד החינוך, ואנחנו כותבים בדיוק על התוכנית הזו, והמקור ההיסטורי שבחרנו זה באמת עדויות וזיכרונות מכל המדינות, וזאת אמרה להיות יחידה של שעה וחצי, בפועל תהיה יחידה של 5 שעות, והיום הזה רק מדגיש כמה שבכל פינה שאתה נוגע אז נפתח עולם שלם, אבל כן חשוב לי להגיד שמשרד החינוך כן פועל על זה, ואנחנו מנסים להנגיש את זה לתלמידים, אז... תודה רבה. אז בואו נראה קצרים וסיום על הרגשות המגוונים שעלו, והתחושות, ועוד כמה יש לנו עוד לדעת וללמוד ולדעת שמישהו עושה משהו בהקשר. שמה? עד עכשיו צחקתי, בקטע האחרון בכיתי. הקטע הזה אני רוצה גם מקום בשבילי, ופתאום חשבתי על הנכדים שלי, שאולי באמת אותם לא מעניין, אבל לא אכפת לי מה מעניין אותם. גם אני רוצה מקום. אתה רגע, בזה בכיתי. תודה רבה. תודה. זהו, אנחנו כבר ממש חייבים לסיים. רבותיי, אנחנו צריכים לשמור על אחדות.
תזכרו שחורבן בית שני היה בגלל שנאת חינם. ולקח לנו 2,000 שנה בשביל להקים את המדינה הזאת. תודה רבה. אז בשביל לשמור עליה, אנחנו חייבים באחדות. תודה. חברים, קטע סיום. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמור לי הטוב. אני מרגישה שחלק מ... הארץ זבת חלב ודבש הזאת זה העוקץ. זה ש... כן, צריך להתאמץ לפעמים בשביל דברים, בשביל להשיג אותם. וזה חלק מהמדינה המדהימה הזאת ומהעם המדהים הזה ומהמציאות שאנחנו חיים בה, שאנחנו... כן, יש פה הרבה טוב ויש גם עוקץ כדי שיהיה עניין, כדי שיהיה אתגר, כדי שנוכל להתקדם. כדי שאני אוכל להתקדם. אתם מכירים את זה. בטוח אתם מכירים את זה. שאתם אומרים לעצמכם, מחר. מחר אני אעשה את זה, זה חשוב, ומחר אני אעשה את זה. מחרתיים אני בטוח עושה את זה. באמת, אני בטוח עושה את זה, מחרתיים. ואז יש את היום הזה שאתה אומר, היום. זה היום, זה היום יקרה. שאני אספר לכם איך המשפחה שלי התחילה, ועימה הם כן התמודדו, וממה הם סמכו, ולמה הם קיוו, ועימה הם קם כל יום בבוקר, ואבא שלי נדר נדר, אתם לא מאמינים, הוא היה פה תייר, תייר. הוא נדר נדר שמביא את כולנו. והיו כאלה שאמרו, לא, אבא, אל תביא אותנו לשם, טוב לנו פה, למה לשם? אבל הוא הביא אותנו לפה, והיום זה היום הזה. שהתחלתי לכתוב את הסיפור של המשפחה שלי. אלה השורשים שלי. תראו. אלה השורשים שאני בא מהם, שאני... אתם רואים? שמי שאני... אפשר לקרוא את זה. על התעקור נטוע, זה אנחנו, זה שלנו, זאת סבתא שלי. ועכשיו לא אכפת לי, אני אגיד את זה בכל מקום. בכל מקום אני אצעק את זה. סבתא שלי ממרוקו, סבתא שלי מלוב, סבתא שלי מטריפולי. אז אני היום בטיקטוק רוצה לדבר איתכם, צפרים וצפות יקרוי, על זה שסבתא שלי הסופר מגניבה. היא כתבה את כל הסיפור חיים שלה, ואת כל הסיפור חיים של סבתא שלה, מהמקומות שהם עלו ומהשורשים שלהם. ובזכות זה אני ממש מכירה את הסיפור שלהם, כמו שאומרים, לכל איש יש שם ולכל איש ואישה יש סיפור. ואני גם הולכת לקדם את הסיפור הזה כדי שימשיך לרוץ במשפחה שלנו. אלה היו 25 שניות בטיקטוק. אתם לא מאמינים איך הדורות מתחלפים? אני פתחתי טיקטוק. הבת שהנכדה שלי שם, היא מספרת על הגילה. ואני פתחתי טיקטוק, טיקטוק הזה. עוקבת אחריה בכל מקום שהיא הולכת. בוקר טוב לכולכם. אנחנו באים לשיעור היסטוריה, אנחנו למדנו היסטוריה של ישראל, אנחנו נתחיל בארצות ערב ואיראן. תפתחו בבקשה ספרים כולם, בבקשה פרק ראשון. סדר, 1939, 1945, אני יודעת כבר על האום, מה עוד יש לי לדעת? נמדו אותי משהו חדש. תודה רבה, תודה רבה לכולכם, מאוד התרגשנו להיות כאן איתכם ולשמוע את הסיפורים ואת הרגעים, ותמשיכו ואולי ניפגש גם בהמשך, לא רק פעם בשנה, אלא בכל מיני ימי עיון על תרבויות וקהילות. תודה רבה לכם, לילה טוב.